בוקר טוב לכל המכובדים ולמארגני הכנס. אנחנו שמחים לארח אתכם כאן בעיר מודיעין. אני אנצל את הדקה הקצרה שיש לי כדי לספר לכם קצת על העיר ולהגיד לכם לאן הגעתם. העיר מודיעין מכבים רעות כבר קיימת 16 שנה בערך. יש בה כבר 85,000 תושבים. מתוכננת להיות אחת הערים הגדולות בארץ. סיום שלב א', 120,000 תושבים תוך מספר שנים ו-250,000 תושבים בסיום שלב ב'. העיר מודיעין, אוכלוסייה, אשכול 8, מצב סוציו-אקונומי סביר, ו-40% מהאוכלוסייה זה ילדים ונוער בגילאי לידה עד 18. מכאן אתם יכולים להבין את העניין שלנו כעיריית מודיעין, כאגף לשירותים חברתיים, גם בנושא של הכנס הזה. אז אני מאחל לכולם יום עיון נעים ופורה, לעובדות האגף שלנו שתהנו, ושיהיה כל טוב. תודה.